אי שם בארץ ישראל הישנה והטובה, שאנחנו מן הסתם לא מכירים, אבל מהסיפורים. אם זאת הכנרת, אז זה בערך פה. בשיפולי גבעה ירוקה, בקצה עמק ירקרק, שכן יושבת בדואי, ובראש השבט האמיר. ג'וחה! בוקר אחד שומע את האמיר אומר לאשתו, חשקה נפשך לשאוף קצת אוויר צח? אמרה לו, ואיפה נשאף אוויר צח? אמר לה, מחר בבוקר נרכב, שם בכנרת יש מקום עם אקליפטוסים גבוהים ונשאף אוויר צח. ג'וחה שמע את האמיר ואת אשתו משוחחים. למחרת בבוקר השכים קום, חבש את חמורו והגיע למקום שם איפה האקליפטוסים וטיפס על העץ. יותר מאוחר בבוקר הגיעו האמיר ואשתו. ובדרך כלל הבדואים באותה תקופה היה להם סוג של משחק שקראו לו מינגלה. זה לא המשחק שלוקחים, זה פשוט עושים גומות באדמה ואוספים כמה אבנים ומשחקים סוג של ששבש כזה שנמצאים על המקום. אמרה לו אשתו לאמיר, בוא נתערב כדי שיהיה קצת מעניין היום. שאל אותה על מה נתערב? אמרה לו, אם אתה תפסיד, או כלומר אם אני אנצח, אתה תפשוט בגדיך ותרד למים ערום הלוך ושוב 3 פעמים. ואם אני אפסיד, אמרה לו אשתו, אני אפשוט בגדיי וארד למים 3 פעמים ערומה. שיחקו, ניצחה. האמיר פשט בגדיו וירד למים ברוב הדרו 3 פעמים. שיחקו, ניצח. פשטה בגדיה, אממה, היה לה שיער ארוך. כשירדה למים, שערה עד לכאן. כשחזרה, שערה עד לכאן. ככה שיחקו עד הצהריים. לפתע קפץ ג'וחה בעץ! סליחה, אולי ראיתם את החמור שלי? ממתי אתה כאן? שאלה אותו אשתו של האמיר. אני פה כבר לפניכם, אני פה כבר מהבוקר, אני באתי בבוקר. כעסתה אשתו של האמיר ולחשה לו, אני לא רוצה יותר את ג'וחה אצלנו. אמר לה גרשיות. כשהגיעו הביתה ניגשה אשתו של האמיר לג'וחה ואמרה לו, למחרת בבוקר תעזוב אותנו בבקשה. למחרת בבוקר ג'וחה בנוסף לחמורו היו לו 2 אבני ריחיים. חבש את חמורו, שק אחד בצד הזה ושק אחד בצד הזה, ולוקח 2 אבני ריחיים ושם בצד הזה של החמור. והחמור, שזה אמרתי לכם שתשמעו ככה, ולא מצא לי. עשה לי קונוטציה של החמור. לקח את 2 אבני הריחיים והעביר לצד השני של החמור, והחמור נופל לצד הזה. ככה שעה, שעתיים, ואשתו של האמיר צופה בו מהחלון. כעבור 2 שעתיים בערך, צעקה לו מהחלון. בחייאת דינק, יא ג'וחה, תשים אבן אחת פה ואבן אחת פה! הסתכל עליה ג'וחה ואמר לה, איפה היית כל היום? את נותנת לי לעבוד כמו חמור! צחקה אשתו של האמיר. כי איך אפשר לכעוס על כזה ג'וחה? והחליטה להשאירו אצלהם. ויום מן הימים חלה האמיר. נהייתה לו מורסה בגרונו. מורסה זה כזה פצע פנימי. אתה יודע, עם מובלע כזה. ונאספו רופאים מפה ומשם ואין תרופה. וכשהגיע יומו של האמיר, ביקש מג'וחה שישב ליד מיטתו ויבדח אותו בשעותיו האחרונות. ואכן כך היה. וג'וחה יושב ליד האמיר וכבר
אמצע הלילה, וכבר לפנות בוקר, והאמיר נרדם. אבל עדיין לא. וג'וחא כבר עייף, ואין לו כוח. והוא צועק, יא אמיר, תמות כבר, תמות בחייך. והאמיר פותח את עיניו. ויצאה המורסה מגרונו. יצא האמיר אל החצר, פנה לאלוהים, אל בשבילם, אלוהים אדירים. תראה, רופאים מפה ומשם הגיעו לרפא אותי, ולא עזרו. והנה זה ג'וחא הקטן, עזר לי. תודה.